שלום לכם, אנחנו היום במופת נהדרת. נראה לכם כמה קטעים בהם מופתניקים יצרו קטעים ישר מהלב ומהנשמה שלהם. בבקשה, דור. תודה, אייל. כל מופתניק לקח את הנפש היוצרת שבו והביא אותה לידי ביטוי באמצעות היצר האומנותי שבו. כל מופתניק נדרש לבצר מערכון במשך 2 עד 4 דקות, ואותם אנחנו נציג בפניכם היום. תודה רבה. בתוכנית היום, שי סורקין הסלב יבוא להתראיין, מיקה ומאיה ידברו על הקושי והעומס בלימודים, וגיא כמובן ידבר על שחייה צורנית. אז הבה נתחיל עם שי סורקין. שלום וברוכים הבאים לתוכנית האירוח. גל ברק מדבר עם אנשים על דברים שאנשים רוצים לדבר עליהם עם גל ברק. בהנחייתי, גל ברק. בתוכנית היום נדבר על שי סורקין. היי. בתוכנית היום אנחנו נדבר על שי סורקין, מולטי מיליונר בפוטנציאל, בעל עיניים שכבשו אלפי לבבות בדורק, ובעל מפלגה של 7 מנדטים בכנסת הנוכחית. היי. נפתח בימי ילדותך בעיר הפשע נתניה. אני לא גרתי בנתניה, אני גרתי בפולג. פולג זו לא שכונה בנתניה? לא, עיר פולג. אוקיי, אם כן עיר פולג. איך הייתה ילדותך בפולג, יתום מאם ומאב? לא יודע, יש לי אמא ואבא. מה? יש לי אמא ואבא. באמת סוגיה קשה שאנחנו נתקלים בה. נפנה לתחקירן שלנו בנושא שי סורקין ואישים אחרים שראשי התיבות שלהם מייצגות מפלגה. היי. האמת שדיברתי על התחקירן הנערץ שלנו, אורי פרדו, טלטלי הזעם לשעבר, מכה שנית, ואולי בעצם לא, כן, בעצם לא מצאת שם משפחה נורמלי, אני מבין. כן, שלום. דוקטור פרדו. כן, שטוב. שלום. כן, אז למעשה הגיע אלינו דיווח חדש. למעשה, יש לו הורים. האמת שרשום כאן שיש לו 4 הורים, 38 סבים וסבתות, 209 בני דודים וחתול אחד בלי רגל ורגל אחת בלי חתול. יפה. אני לא תימני. יש לי אבא, אמא, אח, אחות וחדשקון קטן בשם מני חורש לוינשטיין. מאיפה אתה מוציא את המידע שלך? מפרסומות בתחנה מרכזית נתניה. פולג. היי. טוב, נעבור לתקופה יותר מתקדמת בחייך, הלימודים. בסדר. אילו קשיים ניצבים בפניך בלימודים בבית הספר הכפר הירוק? על שם לוי אשכול. אני הפסדתי תחרות קוד גורו אקסטרים, ואני מאשים את המורה שלי, הידוע בכינויו יהודה. יהודה הוא לא מורה. יזם. תגיד יזם. בסדר. איך אתה קיבלת את ההפסד הקשה? כמו שאני מקבל את כל ההפסדים שלי, עם הרבה גלידה ותמונות של גיא אלטמן, 47 IQ. 147 IQ. כמוך! נקס! תודה לכם שהייתם איתנו היום בגל ברק, מדבר עם אנשים על דברים שאנשים רוצים לדבר עליהם עם גל ברק, בהנחייתי גל ברק. היי. ביי. שלום לכם, תודה שחזרתם אלינו לאולפן. עכשיו, אני מקווה שנהנתם בפינה של שי סורקין. עכשיו נעבור אל פרסומות ומיד אחר כך יהיה לנו פינה על שחייה עם גיא אלטמן. תודה רבה. 3 פרסומות בלבד וחזרנו. איזה כיף! סטופ, שמאלן! מים של שמאלנים. יאללה, נוחתים! וואו, זה גאוני. וואי, זה כיף לשחות! וואי, זה נותן לי כוח! שתוק, ימן. יאללה, עוד שנייה נגמר, מוכנים? ריצה! אין לי כוח כבר! יש לי מלא כוח! אני מרגיש לא טוב! שתוק, ימן! יאללה! עוברים, אני מוכן למשחק! ברוכים הבאים לפינתנו, הספורטיאדה. והיום בפינה נארח את גיא אלטמן, שחיין צורני, בקבוצת פמנוני הגלבוע, ואוהדו השרוף אייל צפתי. שלום. אז גיא, ספר לנו קצת איך זה להיות בספורט.
תשמע, שחייה צורנית זה ספורט מהנה. זה ספורט שהוא חדש, הוא התחיל רק בשנת 1987. הספורט הזה הוא מיוחד בעיקר לנשים, זה חבל, אבל היום הספורט זה מתפתח, קמות קבוצות חדשות בארץ ובחו"ל, ובאולימפיאדה האחרונה שהתקיימה בלונדון אפילו היו 2 קבוצות של גברים שהתחרו. אייל, ספר לנו קצת איך זה להיות אוהד של קבוצה בשחייה צורנית. כן, דבר ראשון, תרשה לי להגיד משהו אחד. גיא אלטמן, אני אוהב אותך, אני ילד! בבקשה, תירגע. טוב, בבקשה. תנו לי רגע להירגע. אוקיי, מה שאלת? איך זה, ספר לי קצת איך זה להיות אוהד של קבוצת שחייה צורנית. בתור אוהד של קבוצת צפרמוני הגלבוע, מאוד קשה לי להגיע למשחקים. הרי לי אין אוטו, ורוב המשחקים שלהם בצפון הרחוק. אני נאלץ לאלתר כדי להגיע למשחקים שלהם, זה מאוטובוס עד לפעם אחת שאפילו גנבתי חמור מאיזה חקלאי. אבל ברגע שאתה מגיע לשם, תשווה את הכל. זה מדהים, האהדה שלך לספורט. מחי זרה אליך, גיא. תספר לי איך אתם נערכים לתחרויות, מה משתנה ביום-יום? תשמע, בעיקרון אנחנו נערכים לתחרות חודשיים מראש. יש לנו רוטינה קבועה, אנחנו מתאמנים כל יום, ולפעמים אפילו פעמיים ביום. אני אישית קם כל בוקר בשעה 6, אני וכל הקבוצה. אנחנו הולכים שוחים לשחה של 4 קילומטר. לאחר מכן אנחנו חוזרים לבריכה. אנחנו דבר ראשון מתרגלים את התנועות על יבש, אנחנו מתרגלים אותם מחוץ לבריכה, ולאחר מכן אנחנו נכנסים פנימה, והמאמן שלנו אומר לנו מה לעשות, ומתחילים לשחות. זה ים. תספר לי, מה הדבר שאתה הכי אוהב בספורט? הדבר שאני הכי אוהב בספורט הזה זה איך שכולם עובדים ביחד. כולם כמו מכונה אחת. כשאחד הולך לצד אחד, השני הולך לצד שני, וביחד זה יוצא משהו מדהים. תודה רבה לך גיא, תודה רבה לך אייל צפתי, וברשותך אתה יכול להגיד לנו כמה תנועות? בשמחה. אני אקח את התמודות האלה. אז אחרי שראינו את השחיין המוצלח, גיא אלטמן, אנחנו רוצים לעבור לעוד כמה תלמידים שחווים את הקושי כל יום ויום במערכת שלנו. אנחנו רוצים לראות מה עובר עליהם ולתחקר אותם עד הפרט האחרון. אז בואו ניגש לתחקיר של דניאל פרנקלח על הקושי בלימודים ועל הלחץ שעובר עלינו. בזמן האחרון ראינו הרבה פוסטים זוהמים של תלמידי התיכון על הרפורמה החדשה של משרד החינוך. הם טוענים כי הלחץ שיש להם בלימודים הוא בלתי נסבל. באולפן מאיה מיסיוק ומיקה גרוס, והנה ספרו לנו על החוויות שלהם בתיכון. בוקר טוב מאיה ומיקה. בוקר טוב דניאל. רצינו לשאול מה אתן חושבות בעצם בנושא. איך אתן מגדירות את הלחץ שלכם? אני אישית קמה כל יום לבית הספר ב-7, מגיעה אליו ב-8, ויוצאת ממנו ב-5. עכשיו, פה לא נגמר יום הלימודים שלי. אני חוזרת הביתה ויש עבודות, שיעורי בית. מה שיוצא בסוף שאני מסיימת הכל ב-7-8. ואז אני פשוט עומד עליי עומס כל כך כבד, ופשוט אין לי כוח, אז כל מה שאני רוצה לעשות זה לנוח אחרי היום המתיש הזה. וככה זה חוזר על עצמו, כל שבוע מחדש, כל יום ביומו. אני מבינה. מה איתך מיקה? אני דווקא חושבת שלמרות כל היום הארוך הזה, וכל הקושי והאתגר, אנחנו צוברים מזה המון ידע לחיים, אנחנו נדע איך להתנהג, ואני חושבת שאני די נהנית מהרפורמה הזאת. הרי לימודים בתכלס זה כיף, זה מענה, זה נחמד. תודה. ואיך זה משפיע על החיים החברתיים שלכם אולי? כמו שאמרתי, פשוט אני חוזרת אחרי כל היום לימודים הזה, ופשוט אני צריכה לעשות כל שיעורי בית האלה, ויש כל כך הרבה, ואני חוזרת ופשוט אין לי כוח לראות אף אחד, אני פשוט רוצה ללכת לישון ולשכוח מכל מה שהיה ביום הזה, ואז אני מתעוררת לאותו יום חדש. הבנתי, מה איתך מיקה? זה אכן קשה שיש הרבה שיעורי בית, אבל זה דווקא יוצר חוויות חדשות. במועדון רובוטיקה אנחנו עושים הכל ביחד, נהנים, מפתחים את הידע, וזה בעצם נהדר, הלא כן? אז הרי הרפורמה הזאת עוזרת לך למצוא חברים. ייתכן, אולי גם בלי זה היינו נפגשים ומנצלים את הידע והכוח שיש לנו. אבל זה יכול לעזור ולתרום בהכרח.
הבנתי. אז מאיה, לפי מה שאת אומרת, את נגד הרפורמה הזאת, אז מה היית עושה במקום? פשוט הייתי מנסה, אולי במקום כל הזמן לדחוף חומר ורק להיות במרדף המטורף הזה של להספיק הכל ולבגרות, אולי לדאוג באמת שהתלמידים מקבלים ערך מוסף במקום רק לשנן ולשנן, ובכלל לא להתחבר לחומר ולהבין אותו, ובכלל לאהוב אותו. הייתי מציעה פשוט להאט טיפה או להוריד מהחומר ולהכניס יותר דברים שמעודדים חשיבה, פחות דברים שמעודדים מבנה קבוע של שינון וחוסר הבנה. תודה רבה מאיה ומיקה, בהחלט זה דבר מאוד קשה. תודה רבה ובחזרה אליך. טוב. רציתי לפחות שאני רוצה לעשות בתוכנית היום ילדים דיברו דברים שעל ליבם, הם דיברו על דברים שהם אוהבים לעשות ודברים שמציקים להם. הכרנו אותם, למדנו לאהוב אותם, ועכשיו לצערנו אנחנו צריכים להיפרד מהם. תודה שהייתם איתנו. יום טוב. יש לי את זה, כן, שלי, כן, אינטרספשן, והכל בזכות שעלי מים חדש בחנויות.